think you'll make it? I'm going to try. ממשלה זו עיניה יונים. יא! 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 אך כולה לא יפה. Anyway, I might find a horse there. I hope so, at least. מומים רבים בה, לרבות המום על הרכבתה. היא קמה לנו לאחר שהסתיו הבא, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. שובח כזה, שובח כזה לא נתיונן לנו מימי תיבת נועה, אשר לפחות בדורותיו צדיק היה. Susan, better get inside. Tarnation, you're a dangerous guest to have around. Yeah! I suppose it's you they're after, but they just as soon kill us all. I'll take it. חבר הכנסת דיין, כי אפילו בחלמותיו השחורים ביותר לא ראה את עצמו תומך בממשלה זו. הוא גם אמר שהוא יצביע בעדו כאילו כפאושת. אוי לה לממשלה, אם לעזרתה צריך לקרוא לייצור הזה. גם הרב אבן דיבר על שדים ורוחות. Look over there! ברור לכם, מוריי ורבותיי, כי אין לכם אלא 58 תומכים בממשלה הזאת.